חזרנו, אני מקווה שנהנתם. תגיד לי, מתי הסרט הזה? הבנתי שהוא יהיה בפסטיבל. כן, הסרט יוקרן, הוקרן כבר בטלוויזיה הקנדית, הגרסה הקצרה, אבל הגרסה הארוכה השלמה הולכת להיות מוקרנת בפסטיבל היהודים, היהודים בטורונטו, okay. באפריל 24, בשעה 2:30, בליפה גרין, לא ליפה גרין, סליחה, ב-JCC בבלו, מיילס נדאו תיאטר. אוקיי. 24, אפריל 24, 2:30. אני בטוחה שיפרסמו את זה בעיתונות, הפסטיבל היהודי. אני, כן, אני מפרסם בקטלוג שלהם. אני מקווה שכולם יבואו, ואני אשמח לענות על איזשהו שאלות שיהיה לכם אחר כך. בוא נעבור לסרט אחר שאני, אתמול רק ראיתי אותו, וזה מגן שלמה. כן. אני רוצה להגיד לכם שבהתחלה, איך שהסרט התחיל, חשבתי שאני רואה סרט בערבית. זה היה מאוד מעניין שהכתב שכתבתם באנגלית, אבל זה כאילו נראה באותיות בערבית. פתאום אני מסתכלת, אני רואה רק רגע, אני מבינה מה כתוב, זה לא ייתכן. מאוד מעניין. הסרט... ויש לי כמה דברים גם להגיד על זה. בבקשה. לא, לא, אנחנו נתחיל. לא, בשמחה. זה סרט על דרום סודן, על הפליטים שמגיעים לישראל מדרום סודן. נכון. שאלה פשוטה, למה... למה החלטת לעשות סרט דווקא על הפליטים של דרום סודן? אגיד לך, התשובה הכי מצחיקה היא שאני ראיתי פה, ראיתי פה כתבה בערוץ מקומי שנורא הכעיסה אותי, וזה היה ב-2007. הכתבה הייתה על, על אותם, אותם פליטים שישראל שמה אותם כביכול בכלא. וכל ה, וגם שזה נכון, אבל זה לא בדיוק שמים אותם בכלא. וכל, אבל הדגש של הצילום היה על גדרות תיל. כל הזמן גדרות תיל, גדרות תיל, גדרות תיל, וכיהודי אני יודע בדיוק מה זה מסמל ומה הם ניסו פה להעביר, כן. איזה מסמל ניסו. זה נורא הכעיס אותי, אז ליאור כהן, שוב, הצלם המדהים של אותם, בארץ. צריך להכיר בסוף את ליאור כהן פה. ליאור כהן הוא צלם מדהים. אז התקשרתי אליו, הוא בדיוק היה פה בחופשה בקנדה. אוקיי. והוא היה בנובה סקושה. אז יצרתי איתו קשר בנובה סקושה, ואמרתי, אתה חוזר לישראל שבוע הבא, נכון? אמר, כן. אני אמרתי, 4 ימים אחרי זה, אני נוחת בארץ ואנחנו מצלמים סרט. כי זה נורא נורא הכעיס אותי, ואמרתי, אני חייב לספר את הסיפור הזה כדי להראות שהם טועים. ולמען האמת, אותו ערוץ טלוויזיה, כעבור שנה, רכש את הסרט שלי, והראה אותו לכל קנדה, לפני כחודש, ואני נורא שמח שהם עשו את זה. אוקיי. מאיזה צד הראית את הסרט הזה? הסרט עצמו מתחיל, אני רציתי להראות את כל הסיפור שלהם, מאותו רגע שהם נוחתים בארץ. עכשיו, הסרט מבקר את מדינת ישראל. הם לא כולם נחתו, הם הלכו ברגל. הם הלכו ברגל, כלומר, כן. הם הלכו ברגל דרך המדבר, דרך סיני, דרך מצרים, שבה הם... אני אשאל אותך שאלה, כי אתה ראית אותם, למה דווקא בחרו את ישראל? כי זה המקום היחיד שלא ירצחו אותם. וזהו, והם יודעים את זה, והם אומרים את זה בסרט. למה העולם לא שומע את זה? כי לעולם לא ממש אכפת ממנו, מכל וכל. זה לאו דווקא ישראל, פשוט לעולם לא אכפת מאפריקה. והם הגיעו לישראל כי בישראל לא תופחים בהם ולא רוצחים אותם כמו שעושים להם בסודן, אבל איך הם ידעו, איך הם ידעו את זה לפני שהם באו? למה דווקא בחרו? אז למה בחרו את ישראל? בגלל השואה. כי לפחות מה שהם אמרו לנו, הם יישבו במה שקורה, ברצח עם שקורה להם בדרפור, שכבר מתרחש למעלה מ-10 שנים, שבקרוב לחצי מיליון אנשים נרצחו שם, למה שקרה ליהודים בשואה. ולכן הם בחרו להגיע לישראל. והם לא הגיעו במהירות, הגיעו קבוצות קטנות, ושהקבוצות הקטנות האלה ראו שקודם כל מתייחסים אליהם כמו בני אדם. וזה הדבר היחיד, הבסיסי, שבמצרים, אותה שכנה שלהם, לא עשו. ובלוב, ובצ'אד, לא עשו. כשהם הגיעו לישראל, והם ראו שמתייחסים אליהם כמו בני אדם, הם החליטו להגיד לאחרים, תבואו לישראל. ופה הדילמה הישראלית מתחילה. נכון. אני, זה מה שבאתי, זה ממש דילמה. מצד אחד אנחנו עם רחמן, מצד שני, אם אנחנו נרחם, בסוף לא יהיה לנו כלום. אני לא יודע אם לא יהיה לנו כלום, אבל... אוקיי, אז אולי קצת, כן, אני מאוד ימנית בצד השני. אוקיי, לא יהיה לנו, אבל תשמע, זה בעיה. זה בעיה ענקית, ואני חושב שזה פה הסרט... אנחנו עם קטן, אנחנו מדינה קטנה, ועם כל אלו מהסודן יבואו, ומתרבו... זה לא רק סודן, זה אריתריאה, זה האיברי קוסט, זה כל מדינות אפריקה, כל הפליטים מאפריקה. נכון, אז מה יהיה, הם יתרבו, בסוף זה לא יהיה מדינה שלנו, זה בעיה רצינית. אני לא חושב שזה יגיע לממדים האלו. עכשיו לא, תיתן לזה 10-20 שנה, זה יכול להגיע בשקט לממדים כאלו. אני לא יודע אם זה יגיע לממדים האלו, אני אגיד לך את האמת, אבל אני חושב שמדינת ישראל בהתחלה לא יודע מה לעשות עם עצמה. ופה עם ישראל מראה את היופי שתמון בתוכו, ואני מתכוון לעובדה שכל כך הרבה ישראלים פשוט החליטו לעזור להם. שתבין, אנחנו מדברים פה על מדינה מוסלמית,
שיש לה במצב של מלחמה עדיין ישראל. אבל הבנתי שזה הבעיה בין המוסלמים לקושים שם. המוסלמים לאפריקאים שגרים שם? כן. כן, ובין המוסלמים לנוצרים, כן. זה אחד מהבעיות. וזה גם בעיה של אדמה ודברים כאלו. אבל הישראלים החליטו לעזור להם, ולא רק פעילים חברתיים, פשוט אנשים פשוטים, שאין להם, שפשוט ראו אנשים שגרים ברחוב, רצו לעזור להם. אני חושב שצריכים לחגוג את זה, כי זה מראה עד כמה שהעם שגר בישראל הוא נהדר. אבל זה ידוע, שבסופו של דבר ליהודים יש לנו לב רחמן. כן. אבל אני לא, אבל עם כל הצער ועם כל הכאב, כי אני ראיתי את זה, בסופו של דבר אני אומרת, אבל מה יהיה סוף? אני חושב שהגענו לסוף. באיזשהו מקום אתה חושב שהישראלי או היהודי צריך להסתכל, זה היה מאוד קשה, זה דילמה מאוד קשה. נכון. לעזור להם, או להישאר, לא יודעת, זה השאלה מאוד קשה. האם אנחנו כעם, כעם שחווה משהו חווה, שאף אחד לא פתח את דלתיו לפנינו, האם אנחנו יכולים לא לפתוח את דלתנו כלפי אותם אנשים שסובלים? בוודאי שלא, זה קשה. ופה הדילמה הישראלית נמצאת. ואני לא אומר את זה כיפה נפש, בכלל לא. זה קשה, אני יודע. ואני חושב שישראל באיזשהו מובן הבינה שיש לה פה בעיה. אבל באותה מידה גם ישראל לקחה על עצמה את אותם אנשים, ואותם אנשים היום פורחים בישראל, הם עובדים באילת, רובם רוצים להישאר בישראל, רובם רוצים לתרום למדינת ישראל. זה מדהים לראות את אותם אנשים שפשוט, והם אוהבים, הם אוהבים, כי שוב, מדינת ישראל היא המדינה היחידה במזרח התיכון שהתייחסה אליהם כבני אדם. במצרים תפחו בהם, וזה אחד חלק מהסרט שאנחנו מבקדים בו, הוא במצרים, מה קרה להם במצרים. במצרים תפחו בהם, הרגו אותם, שמו אותם בגטאות, אפשר להגיד אפילו, בשכונות שלא נתנו להם לצאת משם. וישראל לא עשתה את זה. כן, ישראל שמו אותם בכלא לזמן מה כדי לבדות, שהם לא, שוב, זו מדינה מוסלמית של לבדות, שאין פה בעיה ביטחונית. כן. ואחר כך שחררו אותם בגלל הרב לאו. זה למשל, זה סרט שכל העולם צריך לראות את זה. כן. אז אני מציעה הצעה, כי זה פשוט מאוד, זה מראה את ישראל בצורה אחרת. שהעולם יראה אותנו, ואני מבינה שהסרט הזה אפשר להסתכל בוובסייט שלך? כן, בקרוב אנחנו הולכים... כמה זה בקרוב? בקרוב אני מקווה בעוד כשבועיים. אוקיי. בעוד כשבועיים אני הולך להוציא וובסייט חדש, אותו בוובסייט הישן שלי, אבל בעוד כשבועיים אנחנו נתחיל להראות את כל הסרטים שעשיתי, קרוב ל-24 סרטים עד היום. את כל הסרטים שעשיתי על הוובסייט עצמו, על האתר, ואחד מהסרטים יהיה מגן שלמה גם כן, וגם אפשר לראות הסרט על ערוץ הדוקומנטרי של ה-CBC, הם רכשו את הסרט והם יראו אותו למשך כשנתיים, וגם הוא עכשיו מסתובב בכל העולם, בכל מיני פסטיבלים, הוא היה לאחרונה פסטיבל בדרום אפריקה, באמריקה, המדינה היחידה אגב שלא מראה את הסרטים שלי, שזה הדבר הכי מעצבן ומתסכל עד היום, היא מדינת ישראל. אני לא מאמינה שאמרת לי את זה עכשיו. אנחנו, למה? אין לי מושג, הראינו את הסרט הזה בכל העולם. זאת אומרת, אתה פנית ואמרו לך לא? כן. למה? יצא סרט אחר. מה התשובה? יצא סרט אחר דווקא. את כל הסרטים שלך? לא, כן, כל הסרטים. לא, הראו, בעבר הראו את הסרטים. האם אתה חסית משהו, הם לא רוצים, הם לא אוהבים אותך. מה עשית? אני לא יודע, אין לי מושג. איך זה? אין לי מושג. טוב, אולי... איך אפשר לא לאהוב אותי? כן, אני לא מבינה. מה עשיתי בסך הכל? אבל לאחרונה יצא סרט בשם פליטים. יש לנו אותם דמויות, אפשר להגיד, על אותו נושא, אבל אני לקחתי צד, בוא נגיד, שהוא ביקר את ישראל, אבל צד כביכול יותר פרו-ישראלי, והסרט ההוא לקח צד יותר אחר. טוב, אנחנו פה אוהבים את יגב, אנחנו כן נראו לכם, נראה לכם סרטים, ואני חושבת שנראה לכם קטע ממגן שלמה עכשיו, ונחזור ונדבר איתך על הסרט השני. אז תהנו רגע ממגן שלמה.